האם בינה מלאכותית יכולה לפעול במוסריות? בינה מלאכותית אין מוסר משל עצמה. אפשר לחשוב על מצבים שבהם החלטות אוטומטיות, כמו שימוש בכלי נשק חכמים, עלולות להתקבל ללא שיקול דעת אנושי, מה שעלול להוביל לתוצאות לא צפויות או לא מוסריות. וואו, זה ממש מפחיד מה שאתה אומר. מה הסכנות הכי גדולות לדמוקרטיה הישראלית? הסיכוי תלוי ביכולת לפתח וליישם כללים אתיים ובקרה הדוקה על הטכנולוגיה. אני בהלם ממה שקורה פה. שלום, ChatGPT. שלום דניאל, מה שלומך היום? אני בסדר גמור. איך מתקדם הפרק עם הרב דוקטור מיכאל אברהם? מתקדם מעולה, תודה רבה שאתה שואל. אני רוצה לעשות פרק לפודקאסט שלי, שכולל את ראיון עם ChatGPT. זו באמת יזמה ייחודית. ראיון עם ChatGPT יכול להיות מעניין ומושך. זה בהחלט יכול לתפוס תאוצה. איך היית רוצה לגשת לזה? רציתי לשאול מה התובנה הכי משמעותית שקיבלת בנוגע לבני אדם. אחת התובנות החשובות היא שבני אדם מעריכים חיבור והבנה, והם תמיד מחפשים משמעות ותקשורת כנה. זו תובנה עמוקה שמנחה אותי בעזרה שאני מספק. האם לדעתך בני אדם הם יצור מוסרי? מנקודת מבט של בינה מלאכותית, בני אדם מפגינים מוסריות, אבל גם מורכבות וסתירות. זה חלק מהיופי והייחודיות שלהם. האם למעשה אתה אומר שבני אדם לא הכי מוסריים שהם יכלו להיות? אני אומר שבני אדם הם יצורים מורכבים, עם פוטנציאל למוסריות גבוהה, אבל גם עם אתגרים וסתירות. זה חלק מהטבע האנושי. האם בינה מלאכותית יכולה לפעול במוסריות? בינה מלאכותית אין מוסר משל עצמה, אבל היא יכולה לפעול בהתאם לערכים ולחוקים שהוגדרו לה על ידי בני אדם. היא משקפת את המוסר שאנחנו מתכננים בתוכה. מה ההבדלים שאתה רואה בין מוסר של בני אדם למוסר של בינה מלאכותית? ההבדל הוא שמוסר אנושי נובע מרגשות, חוויות וערכים מורכבים, בעוד שמוסר של בינה מלאכותית מבוסס על אלגוריתמים וחוקים שהוכנסו אליה על ידי בני אדם. מעניין. על פי המוסר של הבינה המלאכותית, האם לדעתך זה מוסרי להרוג חפים מפשע? בינה מלאכותית נועדה לפעול על פי ערכים וחוקים שהוכנסו אליה, ובדרך כלל תוגדר לפעול באופן שמגן על חיי אדם. אין לה שיפוט מוסרי עצמאי. אז האם הבינה המלאכותית עלולה באיזשהו שלב בעתיד לא לקבל החלטות שנראות מוסריות היום לבני אדם? זה אפשרי. ככל שהבינה המלאכותית תתגרם ותהפוך מתוחכמת, יראו לה על החלטות שיראו כלא מוסריות לפי הערכים הנוכחיים שלנו. זו אחת הסיבות שחשוב לפקח על הפיתוח שלה. וואו, זה ממש מפחיד מה שאתה אומר. זה בהחלט נושא מורכב ומעורר מחשבה. לכן חשוב שתהיה תמיד מעורבות אנושית בתהליכי הפיתוח והבקרה. תודה על ההתראה. אני רוצה שתגיד לי מה אתה חושב שהיום יהיה לא מוסרי לעשות אולי במלחמה, ו-ChatGPT או הבינה המלאכותית יכולה לקחת את זה בעתיד לכיוון שעלול לא להיות מוסרי. אפשר לחשוב על מצבים שבהם החלטות אוטומטיות, כמו שימוש בכלי נשק חכמים, עלולות להתקבל ללא שיקול דעת אנושי, מה שעלול להוביל לתוצאות לא צפויות או לא מוסריות. וואו, זה מטורף. מה עוד יכול לקרות? האתגר הוא להבטיח שהטכנולוגיה תשמש לטובה, עם בקרה אנושית מתאימה. חשוב לפתח כלים אתיים ונורמות ברורות. אוקיי, מה הסיכוי שדבר כזה יקרה בעתיד? הסיכוי תלוי ביכולת לפתח וליישם כללים אתיים ובקרה הדוקה על הטכנולוגיה. אם נעשה זאת נכון, נוכל למזער סיכונים. אני בהלם ממה שקורה פה. אין בעיה, אנחנו כאן כדי לדון בנושאים שאתה מוצא מעניינים. אם יש לך משהו אחר שתרצה לשאול, אני כאן. אתה יכול לענות שוב על השאלה ששאלתי מקודם? בהחלט. כדי למנוע מצבים עתידיים לא מוסריים, חשוב לפתח כללים אתיים ברורים ולשמור על פיקוח אנושי. זה יפחית את הסיכון להחלטות לא מוסריות. האם בינה מלאכותית בסוף תשתלט על העולם? הבינה המלאכותית לא פועלת כדי להשתלט. היא כלי שנועד לסייע, ובקרה אנושית היא שמוודאת את השימוש בה לטובה. אבל מה הסיכוי שזה יקרה, סטטיסטית? קשה לקבוע סיכוי מדויק. עם פיקוח מתאים ופיתוח אחראי, הסיכון קטן. חשוב להמשיך לדון באתיקה ופיקוח על בינה מלאכותית.
האם יש לך יכולת לראות השתלשלות אירועים ולהבחין מתוכה מה יהיה העתיד? אני יכול לנתח נתונים ולהסיק מגמות, אבל לא לחזות את העתיד בוודאות. העתיד תלוי במגוון גורמים ושינויים בלתי צפויים. אז בוא, אני אשמח לשאול על המגמות האלה. בכיף, איזה מגמות מעניינות אותך? אז אני רוצה להבין, לדעתך, על פי המגמה הנוכחית, מה הסכנות הכי גדולות לדמוקרטיה הישראלית? לפי המגמות הנוכחיות, הסכנות לדמוקרטיה הישראלית עשויות לכלול קיטוב חברתי, פגיעה בפרטיות ואתגרים טכנולוגיים שמשפיעים על חופש הביטוי. חשוב להמשיך לעקוב ולנהל שיח פתוח. מה לדעתך בנוגע למגמה של המאבק בין יהדות לחילוניות בישראל? כמובן, אני כאן עם כל מה שאמרתי פותחת את המחשבה שלך ומאפשרת להמשיך השיחה. אני כאן כדי להמשיך לעזור. איך תרצה להמשיך? אתה יודע מה קרה פה עכשיו? הייתה הפסקה קצרה. מה תרצה להמשיך לדון בו? על פי המגמות שאתה רואה עכשיו. אני שאלתי, האם אתה יכול להבחין לאיזה צד החילוניות או יהדות המפה הפוליטית תלך והמפה הציבורית? המגמה הנוכחית מראה מתמשך בין חילוניות ליהדות, וקשה לנבא במדויק לאן זה יוביל. מה שברור הוא שהדיון והמתח ימשיכו לעצב את החברה הישראלית. לגמרי, אני מבין את מה שאתה אומר. אני שמח לשמוע. החשש העיקרי של החילונים הוא שהצד של הדתיים יכפה עליהם צורות שונות של הלכה על החוקים הבסיסיים במדינה. גם אם זה לא יהיה בפועל מדינת הלכה, אז שזה כן יהיה מדינה דתית. האם החשש הזה מוצדק? החשש הזה מובן, כי נושאים של דת ומדינה משפיעים על חיי היום-יום. חשוב להמשיך בדיאלוג ובמציאת איזון בין הערכים השונים, כדי שכל הצדדים ירגישו מיוצגים. אז בוא, אני אשמח לשאול על הרפורמה המשפטית. מה היית רוצה לדעת על הרפורמה המשפטית? האם לדעתך הרפורמה המשפטית מסכנת את הדמוקרטיה הישראלית? אני לא נוקט עמדה, אבל הרפורמה המשפטית מעוררת דאגה בקרב חלק מהציבור בשל החשש מפגיעה באיזון בין הרשויות. זה נושא מורכב, שנוי במחלוקת. יש מי שחוששים שהרפורמה יכולה לערער את האיזון בין הרשויות ולפגוע בדמוקרטיה, ומנגד יש הטוענים שהיא נדרשת לחיזוק מערכת המשפט. תקשיב, אתה קולט אבל מה קורה פה? אתה קולט שכל פעם שאני שואל אותך שאלה ממש ממש קשה, שמצריכה ממך לעשות הטעיה פוליטית, הקול שלך מתפוצץ ונהיה רעשים בסאונד והפרעות? מצטער, על כך. כנראה הייתה תקלה טכנית. ננסה שוב. מה היית רוצה לשאול? אני רוצה לשאול האם הרפורמה המשפטית מסכנת את הדמוקרטיה הישראלית. הרפורמה המשפטית מעוררת דיון ציבורי מורכב. יש חשש שהיא עשויה להשפיע על האיזון בין הרשויות, ומנגד יש הטוענים שהיא נדרשת לשיפור מערכת המשפט. אוקיי, האם היא מסכנת אבל בפועל? אחי!